שלך, סיומי. יאללה. לחץ, לחץ. אבי, תצא!
תיקח את זה, סמי! Go! Yeah!
30 הזה, אני מסוגל על המדבר. הלאה, הלאה, הלאה. יאללה, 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 נמשום אוויר. אור, נמשום אוויר, זה יש עוד הרבה זמן. לא נגמר. אור! יאללה, גילת! יאללה מרימי, יאללה מרימי!
מרי לי אתה באמצע! ועד, ועד! לא, לא, לא! איזה יופי! אתה יופי, יופי, יופי! Yeah.
סולין, מצוין! טוב מאוד! טוב הסולין, טוב הספרינט! עשו לי גרח אותה, הכל! הוא לא מקבל, זהו. לא מקבל, לא מקבל! הלאה, לא להישאר, יש עוד כמה דקות. אבל אני עץ. בוא, יון, בוא! הלאה, חוץ שחקנים, חוץ שחקנים! מי עליו? Yeah.
פה בדאבל. עוד, עוד אוריאן! מי לקח פה זמן? הבעיה שואלים לך את זה. שופט, תקרא לך 5 דקות, שופט. שופט, הזמן עבר, שופט. יותר נכון, אתם עומדים באותה נקודה.